מה אתם פה? מה זה הפועל? אתה מבייש? אתה מירושלים, אתה אוהד הפועל? כן. כמה שחקנים של ביתר יש בסגל של הנבחרת? אתה אוהד ביתר, אתה לא? לא. 22? מה 22? מה זה בסגל? מה 22? אתה לא יודע מה זה סגל? 12. כמה? אחד! אחד, יש אחד! אחד! היידי. מי זה? מי זה? בוא תגיד מי זה? תומי חג'בי. שנייה, אנחנו שעתיים פה, תכבדו עניין. תן, תן. תמשיך. יאללה. אבל איך הם... תזיזו אותם. תזיזו אותם. אפר עליכם, שנייה. אני רגוע. מה המספר שחזיזה בנבחרת? 14. טוב, 14! היידי! נו. מי זה פה על החולצה שלי? מה שאתה רואה, אם אתה רוצה... נבק דקוביץ! נבק דקוביץ! איך אתה יודע? דקוביץ! דקוביץ, אני רואה אותו כל הזמן בטלוויזיה. היידי, דקוביץ. אתה מירושלים ואוהד הפועל? כן. למה? פאלי, יש לך בעיה? אני לא הולך לדבר אליו! די. עכשיו שאלה קשה על 50. וואו! מי השחקן הכי מבוגר בנבחרת? מי זה? קריאה. לא? תן לי. מי זה? בנבחרת. דור מיכה, דור פרץ? מי חסר בנבחרת, לדעתכם? יש מישהו חסר? כשחקן או כבן אדם בכללי? מה? מה אתה עושה עם הכסף? אני, או שאני אתן בצדקה עכשיו שנכנס לבית. מה, חצי חצי? וואלה, אורגנל. לא, אתה עושה שקט. לא, חצי חצי. או ש... וואלה, באמת, עכשיו אני הולך בקניון עם הנירונס, אני מביא לו בספר תורה. חיבוק למנחה! חיבוק, היידה! לא?